איך היה? מתיש. כן. טוב שנגמר. והתחושה שלי, יהיה מעניין. 3, 2, 1, מתחיל! את מעונה 3, ואת עדיין פה. תקועה לנו בווריד, את עדיין כאן. And she's not going anywhere, אביבית. מה עובר בפנים? מה בן אדם מרגיש שנייה לפני שהוא נכנס לבית האח? הבטן פשוט מסתובבת, הלב דופק כל כך מהר, ואתה כזה לא שומע כלום. פתאום הכל כזה... like באמת. And you're just like, oh my God! וזה אחי. לי כבר מאוהבת. איזה חמוד. אני בטוח הוא יהיה מאוהב בבישי, זה בטוח, אבל יהיה פה משהו חם. זאת דנית. אני חולה עליה. היא יפה, היא חמודה, היא מתוקה, היא מקסימה, כאילו... היא מפונקת. זה מיקי. ציילי לך, שפה מפורס. עכשיו, את יודעת, ברגעים אלו, כמה הוא הולך לקבל תמלוגים על השיר ציירי לך שפן? הוא לא צריך את המיליון. לא, הוא לא צריך, הוא גם לא יקבל את המיליון. הוא לא יזכה. לא, כי אני כרגע עדיין עם אחי. מה התפקיד שלך היום בכוח? התפקיד שלי היום זה gossiping about every person coming. מלכלכת, בקיצור. וואו, היא רזה בטירוף! הוא כזה רזה! הוא חמוד. איזה קטנה! וואו! יצא לה ציצי. יואו, תימני זה חזק. זאת לינור. אני חושבת שאני מכירה אותה מלוס אנג'לס. באמת? הייתי עובדת במסעדה ישראלית מזרחית, והיא הייתה באה לשם. רציתי להגיד שהיא קצת מזכירה אותי ואת אביבית, אבל לא רציתי להגיד את השם הזה, כי היא תובעת אותי על כל דבר. לא, אני מקווה שבגלל שיש בה גם לי וגם אביבית, שלא תתבע את עצמה. נכון. She can get in deep shit. ממש אבל. וזה אלדן. הוא חתיך, הוא יפיוף בטירוף, גם עם הזקן. כן? לי, יכול להיות שיש לך איזה קראש קטן? אוי, תגיד מה אתה ריטארדד? הבעלי הכי חתיך בארץ. יואו, איזה מתוקו! התחלנו עם חתיך, סיימנו עם חתיך. זהו אלדד, והוא הדייר האחרון שנכנס הערב לבית האח הגדול. ברוכים הבאים לעונה השישית של האח הגדול. לילה טוב. אז איך היה? מתיש. טוב, תשמע, ערכתם את התוכנית באיזה חצי שעה, מה קרה? כן, מה השעה? וואו, בוא'נה, כמעט 12. מקווה שזה לא יפגענו ברייטינג. תראה, זו העונה שיש בה אנשים באמת מקצוות שונים. באמת, אוסף של אנשים שלא ברור, ויהיה מעניין. זה הבית שלך פה. כן, ככה, זה התנאים שלנו. תראו את המחסן המג'ויף הזה, פה אנחנו. צריכים לתפקד עם הקלקר הזה וכל ה... ככה זה. כל היוקרה הולכת לדיירים. לגמרי. ראית את הבית שלהם, וראית את הזה שלנו, ככה זה. קיצור, יש דרג ויש אנחנו פה. טוב, ארז, שיהיה המון בהצלחה. תודה רבה. ביי ביי.